איוב, פרק ל"ט. הידעת את לדת יעלי סלה? חולל איילות תשמור? תספור ירחים תמלנה, וידעת את לידתנה? תכרענה, ילדיהן תפלחנה, חבליהם תשלחנה. יחלמו בניהם ירבו בבר, יצאו ולא שבו למו. מי שילח פרח חופשי? ומוסרות ערוד מי פיתח? אשר שמתי ערבה ביתו, ומשכנותיו מלאכה. ישחק להמון קריה, תשועות נוגס לא ישמע. יתור הרים מראהו, ואחר כל ירוק ידרוש. היו רם עובדך, אם ילין על אבוסך? התקשור רם בתלם אבותו, אם יסדד עמקים אחריך? התבטח בו כי רב כוחו, ותעזוב אליו יגיעך? התאמין בו כי ישיב זרעך, וגורנך יאסוף? כנף רננים נאלסה, עם עברה חסידה ונוצה, כי תעזוב לארץ בצה, ועל אפר תחמם, ותשכח כי רגל תזוריה, וחיית השדה תדושיה, הקשיח בניה ללא לה, לריק יגיעה, בלי פחד, כי הישה אלוה החוכמה, ולא חלק לה בבינה. כעת במרום תמרי, תשחק לסוס ולרוכבו. התיתן לסוס גבורה, התלביש צווארו רעמה? התרעישנו כארבה, הוד נחרו אימה? יחפרו בעמק, ויסיס בכוח, יצא לקראת נשק. ישחק לפחד ולא יחת, ולא ישוב מפני חרב. עליו תרנה אשפה, להב, חנית וחידון. ברעש ורוגז יגמה ארץ, ולא יאמין כי קול שופר. בדי שופר יאמר האח, ומרחוק יריח מלחמה, רעם שרים ותרועה. המבינתך יעבר נץ, יפרוס כנפיו לתימן? אם על פיך יגביע נשר, וכי ירים כינו, סלע ישכון ויתלונן, על שן סלע ומצודה. משם חפר אוכל, למרחוק עיניו יביטו, ואפרוחיו יעלו דם, ובאשר חללים, שם הוא.